יש לך אמונה בסיסית. אני מדבר על חקירה, אני חושב שחקירה בתנאי שקט ופרטיות היא יותר אפקטיבית. כן, אז אני חושב שעוד לא הבנת, כי אני חושב שאתה צריך לחקור, אתה צריך להתחיל לחקור בעבודה עצמה. אני אשאל אותך שאלה, האם זה יספק אותך ליהנות בשיעורים פרטיים שאתה נותן במתמטיקה, כמו שאתה חושב שאני נהנה בלדבר איתך עכשיו? הבנת מה שאלתי? האם אתה מוכן להגיע לרמת הנאה שאתה נותן שיעורים פרטיים במתמטיקה, שאתה תהנה מהשיעורים האלה, כמו שאתה חושב שאני נהנה מלדבר איתך עכשיו? האם זה מספק, האם אתה חושב שזה יספק אותך? כי תכלס, מה זה שונה? שאני מדבר איתך עכשיו, זה גם כן סוג של שיעורים במתמטיקה. עכשיו, לך זה נראה התבוננות, אתה אומר, לא, אבל זה התבוננות, איזה התבוננות? זה שיעמום למוות. אתה צריך להסביר לו דברים פשוטים, להסביר לו מי הוא, מה זה, הוא לא יודע מי הוא, מה צריך להסביר לו דברים כאלה בכלל? תראה, יש עצמי שמחפש, ואחרי שאני אמצא, זה לא משנה ממה אני אעבוד, ומה אני אעשה. יפה. אז מעכשיו אתה מתחיל לאמץ את הגישה הזאת. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאני מנסה, אני מנסה לגרום לך, שכשאתה מלמד את השיעורים הפרטיים, שתלמד את השיעורים הפרטיים בצורה אחרת, תכף נבדוק איך תעשה את זה, תלמד את השיעורים הפרטיים בצורה אחרת, ואז תצליח להנות מהחקירה הרוחנית תוך כדי שאתה מלמד שיעורים פרטיים. ויכול לשאול את השאלה, האם אני באמת לא נהנה מזה? לא, לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר. אתה מדבר על אפקטיביות ואתה משקר את עצמך. למה? כי להגיד זה אפקטיביות זה ביחס למשהו מוגדר, אבל אתה עוד לא יודע איפה צריך להגיע בסוף, אז איך לא חדרך לדעת למה אפקטיבי ומה לא? נכון? אני מגלה יותר, כשאני הולך להתבודד בעברים... אולי אתה מגלה פחות, אולי אתה מתחיל להשתגע, אולי אתה צריך להפסיק ללכת להתבוננות, אולי אתה צריך ללמד יותר מתמטיקה, אולי אתה עושה לך יותר נורמלי. מה אתה יודע? אתה רואה? אתה מושך לכיוון מסוים, אתה מושך לאיזה משהו. בוא ניתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אני צריך ללמד מתמטיקה. מה אני עושה כדי לא להשתעמם מזה? אוקיי, בדיוק מה שאני עושה כדי לא להשתעמם כשאני מדבר איתך. נגיד לך מה אני עושה. בסופו של תהליך, יש איזו הבנה בסיסית, שהיא, אם אתה מבין אותה, אתה מאושר, ואם אתה לא מבין אותה, אתה מאושר בלי לדעת שאתה מאושר. בסדר, שזה יותר טוב ויותר גרוע. סתם, עכשיו תקשיב. הראינו שכל נושא שאני מדבר עליו, אני כאילו מדבר עליו, אבל בראש שלי אני מדבר על משהו אחר. רק פעם אחת קוראים לזה זוגיות, פעם אחת קוראים לזה אחדות, פעם אחת קוראים לזה עבודה, פעם אחת קוראים לזה להצליח במבחן, כל מיני קוראים לזה משהו אחר, זה רק שמות של אותו דבר. עכשיו, לדוגמה, נגיד היה קודם שדיברנו, נגיד לגבי בן אדם שהוא לבד וסונים אותו. עכשיו, אני בראש, אני צריך להבין משהו, אני ישר מתמלל את זה לראשון. רגע, אלוהים, אחד, סונים אותו, זה נפרדות. ישר כאילו תמללתי את זה. עכשיו, כל מה ששוחחתי איתה על למה את חושבת שלהיות לבד זה רע, בעצם שאלתי אותה, למה את חושבת שכלום, שהאם זה כלום? מידו כאילו רק במקום לדבר איתה על השורש, דיברתי איתה על הלבוש. אתה מבין את הרעיון? עכשיו, אתה צריך קודם כל שתבין שהתכלית הסופית להגיע אליה זה למצב כזה. שאתה תהיה מסוגל לשוחח עם כל אחד על כל נושא, כאשר אתה תמיד משוחח על הראשון. עכשיו, למה זה זה? עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא שיש בעולם שלנו אהבה. אהבת אמת. מה זה אומר אהבת אמת? זה אומר טוב מוחלט. עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, דרך אגב, חלק המושגים שאנחנו מדברים פה, זה מושג, זה כאילו בנוי על דברים שכבר חפרנו בעבר. כאילו, זה לא שיחה מההתחלה. מה שנתפס, נתפס. כל באתר. כן, לא, אבל אני אומר שאנחנו כאילו ממשיכים שיחות קודמות. כאילו, זה לא שאני עכשיו מתחיל מבסיס א', למה זה, למה זה. כאילו, בונים את זה לסמך רעיונות שכבר דיברנו פעם. עכשיו, יש טוב מוחלט. מה זה הטוב המוחלט? הטוב המוחלט זה שאתה מוצא משהו שאתה אוהב אותו, אתה כל כך אוהב אותו, שאתה 24 שעות במה חושב עליו רצוף, ושאתה לא יכול לחיות בלי לחשוב עליו, עד כדי כך שאתה אפילו רגע אחד לא קורה שאתה לא חושב עליו ברוב שאתה אוהב אותו. אתה כל כך אוהב את הדבר, שאתה 24 שעות במה חושב עליו. עכשיו אתה כל כך אוהב אותו, שלא מספיק לך שאתה חושב עליו, אתה רוצה לחשוב עליו יותר, ולכן אתה מנסה לא לחשוב עליו כדי לחשוב עליו. מה זה אומר? זה אומר, יש נפרדות כדי שיהיה התגלות של אחדות. מה זה אומר? זה אומר שאני לכאורה יכולתי להגיד לעצמי, למה לי לדבר איתם על דברים גשמיים? בוא נחשב רק על האחדות. אם אני אוהב רק את האחדות, בוא נחשב רק על האחדות. אבל מה החיסרון אם אני אחשב רק על האחדות? שאז אני לא ידע שאני חושב על האחדות מרוב שאני חושב עליה. לכן, תראי, הדבר הכי טוב בעולם זה לחוות שהכל אחד.
עכשיו, אני רוצה, עכשיו, אם אני אחשוב כל הזמן על זה שהכל אחד, אז אני לא אחשוב על זה כבר. לכן מה אני עושה? אני מרחיק את עצמי ונשאר קרוב. זאת אומרת, אני מדבר על דבר אחר, אבל אני בעצם מדבר על האחד. עכשיו, אני תופס קצת מרחק מהאחד, על ידי שאני מדבר על לבושים שלו, אבל אני בעצם מדבר על המקורי דרך לבושים שלו. עכשיו, התכלית הסופית זה שאתה תגיע למצב שתהיה לך אהבה כל כך גדולה למציאות, שאף פעם לא תדבר שום דיבור שהוא לא שבח של המציאות. מה זה קשור? רגע, מה זה קשור? קודם כל... הנה, מסביר לך, מה זה קשור? כאילו, תקטע עצמך בשביל לאהוב את עצמך, אתה יוצא מעצמך בשביל לאהוב את עצמך, כאילו, זה סוג של להתעסק עם עצמך. משהו כזה, כן? לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר. זה גם. אבל אתה רק כך תפתח את הסיפורי מעשיות על הקבוצן שהיה כבד פה, והוא אמר, למה נראה לכם שאני כבד פה? כי כל הדיבורים שבעולם שאין בהם שבח לאלוהים, אני לא מדבר אותם. הוא אומר, אני כל דיבור שאני מוציא מהפה, כל הבל, אפילו שאני עושה. נשם, זה רק שבח לאלוהים. למה? כי הכוונה היא שכל דיבור, כל ביטוי, הוא בעצם בכלל מבטא בזה את האהבה שלו למציאות. זאת אומרת, לא משנה, אם הוא כועס, זה מתוך אהבה למציאות. אם הוא אוהב, זה מתוך אהבה למציאות. הכל זה מתוך הראשון. הוא מגיע לכזאת חוויה. עכשיו, אז קודם כל מה שאני מנסה לומר לך, קודם כל הפוקוס שלך הוא במקום לא נכון. אני יכול להגיד את זה, כי כל דבר שהוא יוצא מהפה זה נראה שהוא סולט על ציוד. לא, נכון. לא, אני אומר את זה... עכשיו תסתכל. עכשיו תקשיב לגביך. אתה הצבת מטרה לא נכונה, והמטרה הזאת מסנדלת אותך. אתה הצבת מטרה שאומרת שהתבוננות מסוימת היא יותר טובה מהתבוננות אחרת. אז קודם כל תבין, המטרה היא שתמצא את הדבר האחד, שכל הדברים הם לבושים שלו. ולכן התבוננות בללמד מישהו מתמטיקה היא לא פחות טובה מלהתבונן בלמה אני חי, לדוגמה. כי למה אני חי זה מוביל לחוויית עושר, ולמה הוא לא מבין אותי זה גם יכול להוביל לחוויית עושר, כי בסוף המטרה היא זה למצוא את האחד הלא מוגדר שנמצא מאחורי סך כל הדברים. עכשיו, זה קודם כל הבנת את זה? מה הבנת? הבנתי שההפרדה שאני עושה בין התכוננות בחקירה טובה לבין סיטואציה מסוימת לבין חקירה שהיא כאילו לא טובה בסיטואציה אחרת היא מה שתוקע אותי, מה שבעצם משגש לי את זה. קודם כל, הציפייה שלך היא לא מדויקת. אתה מצפה להתבוננות מסוימת. אתה אומר, זאת התבוננות יותר חשובה. לקרוא את הספר להיות אלוהים זה יותר חשוב. אבל להתבונן במשחק כדורסל זה פחות חשוב. לא, אז זה לא העניין. זה נכון, מהיבט מסוים, זה נכון. כי זה נראה לך שהוא יותר קרוב לשורש. מהיבט אחר זה לא נכון, כי אתה צריך למצוא את השורש הראשון, ומהפרספקטיבה של הראשון סך כל הדברים השווים. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לומר, זה דבר ראשון שתתכוונן למקום יותר גבוה מכל מה שאתה מכיר עד היום. עד היום מבחינתך, אם אתה רוצה להתכוונן להתבוננות גבוהה, אתה הולך לקרוא את הספר להיות אלוהים. עכשיו, אני אומר, תתכוונן יותר גבוה. מה זאת אומרת? הפרק הראשון, השני בספר להיות אלוהים, כתוב שהמכוון של הספר לא כתוב בספר. אני רוצה שתתחיל לכוון למכוון של הספר. תנסה להבין את מה שלא כתוב גם בספר להיות אלוהים, ומה שלא כתוב גם בספר להיות אלוהים, הוא כתוב גם בספר של המתמטיקה. אז קודם כל שההתכווננות שלך תהיה, לא באיך אני מאושר בצורה יחסית, אלא באיך אני מאושר בצורה מוחלטת גם בעבודה. באנלוגיה של העושר המוחלט, בן אדם חושב שהוא יהיה מאושר רק אם. לא, תנסה למצוא את העושר, תנסה למצוא משהו שיעשה אותך מאושר תמיד. כאילו בן אדם אומר, אני צריך לעבוד, אז איך אני אהיה מאושר? תשובה, אתה כנראה לא מבין מה זה עושר. אתה מחפש עושר יחסי, ועושר יחסי, אתה לא יכול להשיג אותו כשאתה עובד, כי אתה לא באותו זמן בים. אבל אם אתה תבין מה זה עושר מוחלט, תעלה את הרף, תגיד אני רוצה אותו מאושר עושר מוחלט, מה זה מוחלט? שזה בלי תנאים, ואם אתה מכוון להגיע לגבוה הזה שהוא בלי תנאים, אז אתה יכול להיות מאושר גם בעבודה. כאילו בפרספקטיבות. עכשיו, מה זה אומר פרקטית לגביך? זה אומר... אתה מבין שזה לא מפריע לי שאני לא מאושר, במקרה הזה. זה מה שאתה חושב שאני מבין. אני מבין שמה שמפריע לך זה שאתה לא מאושר. עכשיו, אם עוד לא הבנת, להגיד אני לא מתבונן ולהגיד אני לא מאושר, זה אותו דבר. עוד לא הבנת שזה לבושים שונים של אותו דבר. עוד לא הבנת שאתה בעצם מחפש... מה אתה אמרת? אתה אמרת, אני רוצה התבוננות כזאת ולא כזאת. דיימא, אתה אומר, אני רוצה את ההתבוננות המוחלטת, והיא רק שם. אתה כאילו חושב שההתבוננות הזאת יותר טובה ללמד מישהו מתמטיקה זה פחות רוחני עבורך מאשר לשאול את עצמך למה אתה חי, לדוגמה.
וזה באנלוגיה לבן אדם שאומר, פה אני יותר מאושר ופה אני פחות מאושר. ומה אמרתי לבן אדם? אתה יודע למה אתה מאושר פה ולא מאושר פה? כי אתה מחפש, כי אתה חושב שהאושר שלך הוא מוגדר. הוא תלוי באם יהיה לי. באנלוגיה לך הוא תלוי באם אני אתבונן למה אני חי או לא חי. אני טוען, לא, תציב רף יותר גבוה. תגיד, אני רוצה להיות מאושר באושר מוחלט. מה זה אושר מוחלט? הבנה מוחלטת. ההבנה המוחלטת היא נמצאת גם בשיעורי המתמטיקה, בדיוק כמו שהיא נמצאת בעל זה. אתה מבין שזה אותו דבר? אתה מצליח לראות את הדמיון, זה אותו דבר. כן. אתה מגדיר, זה טוב, זה רע, ולכן אתה סובל ברע, אז אני אומר לך, תגדיר את השווה, ואז לא תסבול בשניהם, בסדר? עכשיו, ברמה הפרקטית, תנסה, כשאתה מלמד מתמטיקה, יש פה שני תהליכים. אחד, תנסה להסביר לתלמיד את, את מה שהוא מנסה להבין. שתיים, תנסה להתבונן פי מיליון על מה שקורה באותו רגע. לדוגמה, יש מלא דרכים איך ליהנות מללמד מתמטיקה, מלא דרכים. לדוגמה, תשאל את עצמך את השאלה הבסיסית, למה הוא לא מבין את מה שאני אומר? לדוגמה, למה הוא לא מבין את מה שאני אומר? למה הוא לא מבין? הנה, הסברתי לו, אתה אומר לו, תחזור, לא מבין, לא הבנתי. בוא נלך על זה. זה מה שרבי נכון אמר. בוא נפתח את זה. למה הוא לא מבין? למה הוא שונא את המתמטיקה? למה הוא אוהב את המתמטיקה? למה אני מלמד אותו מתמטיקה? למה הוא רוצה ללמוד מתמטיקה? עכשיו, לדוגמה, נגיד שאתה מלמד אותו, אני אתן לך דוגמה, נגיד שהוא לא מבין משהו ואתה מסביר לו. למה אני מסביר לו את זה ככה? אולי צריך להסביר אחר? זה התבוננות עמוקה כמו ללמד ללמוד את להיות אלוהים. עכשיו אני אגיד לך את ההיפוך, זה לא עמוקה. תלמד הספר להיות אלוהים, בסדר? אבל בעיקרון, אני אומר, תתבונן על התהליכים בתוך הלימוד עצמו. אתה מקבל כמובן מאליו, הוא שואל אותי את השאלה, אני נותן לו את התשובה, ואז הוא אומר, אני לא הבנתי, ואז אני אומר לזה עוד פעם, ואז הוא אומר, עוד פעם לא הבנתי. וזה נקרא בית כברות. אתה צריך להתחיל להפעיל את המנגנון. למה הוא שאל את זה ככה? עכשיו, נגיד שהוא שאל שאלה, אני נותן לך תרגילים. בן אדם שאל אותך שאלה, נתת לו תשובה, אחר כך הוא אומר לך, לא הבנתי, אז אתה אומר לו, אתה לא מסביר לו, עוד פעם, אתה אומר לו, תסביר מה לא הבנת. ואז הוא מסביר מה, לא, מה הוא לא הבין. אז אתה אומר, רגע, מה ההבדל בין מה שהוא אמר בפעם הראשונה שהוא לא הבין לבין עכשיו? מה ההבדל? ולמה את זה הוא הבין קודם? למה לפני כן הוא לא הבין ועכשיו הוא הבין טיפה יותר? אז אתה מסביר לו עוד הסבר, ולא את אותו הסבר הקודם, אתה מסביר לו הסבר אחר, ולא בצורה אקראית, בצורה סיבתית. כיצד ההסבר שאני הולך להסביר לו עכשיו הוא יותר טוב מההסבר הקודם, לא כמו טוקי מסביר לו עוד פעם. מה בדיוק הוא לא הבין, למה הוא לא הבין, ואיך ההסבר שאני הולך להסביר לו עכשיו יגרום לו להבין. תקשיב, ללמוד מתמטיקה זה בעצם ללמוד רעיון מופשט. זה בעצם לנסות להבין רעיונות מופשטים. עכשיו, כשהוא אומר לך לא הבנתי, רעיון מופשט מורכב מהרבה הקדמות. אתה צריך לזהות איזה הקדמה הוא לא הבין. מה הוא לא הבין? הוא לא הבין את החלק הזה של הרעיון, או את החלק הזה של הרעיון, או את החלק... מה הוא לא הבין? ולמה הוא לא הבין אותו? כי יש הקדמה אחרת שהוא לא הבין אותה. ואתה צריך לזהות מה בדיוק הוא לא הבין, ואיך בדיוק אתה נותן לו את התשובה. תבין לדוגמה, עכשיו אם אתה תעשה את זה, זה מפעיל לך את גלגלי המוח ברמות גדולות, עד שבסוף אתה גם תראה את האחד, דרך התרגילי מתמטיקה. נשאל לך שאלה על מתמטיקה? לא, כי אתה עכשיו, לא, אתה הבנת מה הסברתי לך? הבנתי, אבל אני לא רואה את הקשר למוחלט. יש משהו שאתה כן רואה בו את הקשר למוחלט? רגע, שנייה. רגע, לא, הוא עושה דאווין, אני לא רואה את הקשר למוחלט. לא, הוא לא יודע, כאילו מחווה למשהו מוגדר. זה בדיוק מה שאמרת, אתה לא יודע בכלל מה המוחלט. אז מה כזאת שאתה לא רואה את הקשר? כשאתה קורא את הספר לא טובים, אתה כן רואה את הקשר למוחלט. כי אם אתה רואה את הקשר, אז הוא לא מוחלט. אתה לא מבין שהמוחלט נמצא בשניהם? יש חקירות שנראות לי אפקטיביות, ויש כאלה שנראות לי לא אפקטיביות. אתה מבין שאתה מטעה את עצמך? מה זה אפקטיביות? הסברתי לך, אתה בדיוק כמו התלמיד של המתמטיקה. אפקטיביות. לפני כמה דקות אמרתי לך, אל תגיד אפקטיביות, כי אתה לא יודע איך הוא צריך להגיע בכלל. מי החליט לך שזה אפקטיבי בכלל? אני מסביר לך שאם תדע ללמד מתמטיקה, אתה יודע למה אתה לא מצליח להגיע להערה רוחנית? כי אתה לא יודע ללמד מתמטיקה. אתה... כן, לצורת לבך, שלא לך ספק. אם אני הייתי מלמד מתמטיקה, הייתי מלמד יותר טוב ממך. 100%. בלי לדעת מתמטיקה, הייתי מלמד יותר טוב מתמטיקה. אני מסביר לך. עכשיו, ברמה הפרקטית, אם אני אלמד מתמטיקה, את מה שאתה יודע, כי זה בסך הכל הבדל של ידע, אני אלמד מתמטיקה יותר טוב ממך. למה? כי כשהוא יגיד לא הבנתי את התרגיל, אני יודע יותר טוב לזהות מה הוא לא הבין, למה הוא לא הבין, למה הוא טעה דווקא את הטעות הזאת, למה הוא התבלבל דווקא ככה, מה היה הסיבה, כי זה סכמות, זה היררכיה של רעיונות,
תן דוגמה, מה אתה מלמד מתמטיקה? איזה רמה? נגיד, מה אתה מלמד? כל מיני. חמש יחידות. אוקיי, נגיד חמש יחידות. עכשיו, האם אתה מסכים איתי שבחמש יחידות, נגיד, הפונקציות הן מורכבות מתתי רעיונות? נגיד, בוא נגיד, ניקח משוואות, נגיד. נגיד נעלמים. סתם דוגמה. נכון? עכשיו, אתה מנסה להסביר לו, כשעושים פעולה פה, עושים את זה על האגף השני. ואם צמצמנו שם, מצמצמים פה, נניח. עכשיו, והוא לא מבין. אז מה קורה? אז אולי השיעורים שלך לא... אולי אתה לא נהנה מהשיעורים, כי אתה לא מלמד טוב. תתחיל ללמד אחרת. אני לא חווה כל כך שלא מבינים. אז מה אתה חווה? אתה לא חווה שלא מבינים? לא. עכשיו תתרכז טוב. מבינים? אמרת שאתה לא חווה שלא מבינים. הם מבינים אותך? לא, עכשיו תתרגע לתמיד הספציפי. הספציפי. הוא מבין אותך? כן. מה הוא מבין אותך? סיימת את אותו הראשון בשיעור אחד? למה לא? אז אתה, כי אתם איטיים מדי, אתה צריך לפתח שיטה שאתה יכול לסיים תואר ראשון בשלושה שיעורים. כי מהיבט מסוים הוא לא מבין, כי אם היה לו הבנה יותר, אם היה לו מורה יותר טוב, אז הוא מבין יותר מהר, והוא יכול לסיים מה שאתה מלמד אותו בשיעור אחד, בחצי, בעשר דקות סגרנו כבר את מה שאתה מלמד אותו בשלושים פגישות. אל תגיד הוא לא מבין, הוא לא מבין, הוא מבין כי אתה מלמד אותו בקצב של צער. תחילה, לא תטרף. תגיד, עכשיו אתה מפתח שיטה להסביר לו את אותו רעיון בפחות זמן, בפחות דוגמאות. לדוגמה. מה אתה אומר? לא השתכנעתי. מה לא השתכנעת? אתה לא מבין מה זה קשור למוחלט, נכון? נכון. אתה מבין מה אני אמרת? אני רוצה להגיד משהו. אתה לא משוכנע מסיבה אחת, כי נראה לי כך, כן? כי יש לך עדיין אמונה שאתה מחזיק בה, יחסית למשהו, והוא צריך כאילו... סבבה, אבל הוא עדיין לא משתכנע. לא, בסדר, אבל כשאתה אומר שאני לא יודע, אני לא יודע, תזכור את זה שיש לך כמה דברים שאתה כן משתכנע. תזכור את זה, לא, אני אומר... אתה סובל, לא כי אתה לא מבין איך זה קשור למוחלט. אתה סובל כי אתה מבין שזה לא קשור למוחלט. אם לא היית יודע אם זה קשור למוחלט או לא, היית אומר, מה אכפת לי לתרגל את זה? היו כאלה שאמרו לתרגל מדיטציה, ואחד אומר, לתרגל איך אני מוצא נוסחות יותר טובות במתמטיקה. אבל אתה מאמין שלא, שם זה האושר, שם הוא נמצא, לא פה, שם. לא, אם היית אומר לי להתבונן במי אני, כשאני מלמד אותו, שזה גם מה שאני עושה. זאת אומרת מי אתה, מה אכפת לו מי אתה כבר? מי אני, מי אני? תפסיק לחשוב על עצמך, תתחיל לחשוב קצת על המתמטיקה, כל הזמן, מי אני, מי אני, חלס מי אני. רגע שנייה, הוא בא אליך, יש לי עוד רעיון, הוא בא אליך, ואז אתה רוצה את הספר שלו. עכשיו הוא אומר לך, תעזוב את המחשבה הזאת, שאלה מוחלט. מרכז את המתמטיקה. אבל בשונה ממך, הוא לא רוצה להאמין לי, הוא רוצה להבין אותי. זהו, אל תבין. הוא אמר לך משהו, אתה בוא, למה אתה בא? תעשה מה שהוא אומר. לא, אני לא מסכים איתך. לא, זה מה שהוא אומר שלא. זה מה שהוא אומר שלא. לא להאמין. לא. מבחינתי הוא כל תוכי... כדי לא להאמין, אתה צריך להאמין קודם. קודם כל תאמין. בלשון רבי נחמן זה נקרא להשיג את התכלית בכל דבר. אתה צריך להגיע למצב שאת כל מה שאתה רוצה להשיג, אתה יכול להשיג בכל דבר. את האושר המוחלט אתה יכול להשיג בכל דבר. עכשיו, רבי נחמן אומר שמה הצדיק עושה במשך היום? מה העיסוק של הצדיק? אם באחד ההרצאות דיברת על זה. מה לדעתך צדיק עושה במשך היום? מה הוא עושה לדעתך? זה צדיק, אבל לא צדיק. שהוא הגיע להערה, מה הוא עושה במשך היום? מה העיסוק שלו? עוסק בחקירה. חקירה של מה? איזה, מה הוא חוקר? לא, זה בסדר. זה אוקיי, ומה הוא עושה בשאר הזמן? חקירה של מה זה טוב ורע, מי זה אני, מה זה מי זה אני, הוא צדיק, הוא כבר הבין את זה, מה הוא יעשה אחרי שהוא הבין את זה? חקירה של האמת. לא, בהנחה שהוא כבר הבין מי אני, מה אני, ולמה אני חי, ולמה הוא כבר הבין את זה, עכשיו מה הוא עושה? זה לא משנה מה הוא עושה. אז מה הוא עושה אבל? אז איך הוא מבין? מה הוא עושה? איך הוא נהנה? מה הוא עושה? מכלום. אז אני אסביר לך, אז אני לא מוצא איפה זה כתוב, אבל רבי נחמן אומר שבינם שהוא מספיק צדיק, הוא במשך היום חוקר מחשבות. מה הוא חוקר? הוא לא זוכר איפה זה כתוב, אבל הוא אומר שהוא חוקר למה לאריה הזה יש רעמה בצבע כזה, ולאריה השני יש רעמה בצבע אחר. ולמה היתוש הזה יש לו חמש רגליים, וליתוש הזה יש ארבע רגליים. זה מה שהצדיק עושה. רבי נחמן אומר לך, בינם שהוא באמת